תודה שבחרתם לטוס אל הדסה. ממריאים לאקרדיטציה. אנחנו נהיה הצוות שלכם. וזכרו, הצלחתכם, הצלחתם. בשנות ה-90 קרו כל מיני דברים חשובים. העולם גילה את בריטני ספירס, נפתח בישראל ערוץ טלוויזיה שני, וגם נחקק חוק זכויות החולה, במטרה לקבע את זכויות האדם, המבקש לקבל טיפול רפואי, או כבר מקבל ולהגן על כבודו ועל פרטיותו. מטרת החוק היא להסדיר את היחסים בין הצוות הרפואי למטופלים, והוא מהווה את הבסיס החוקי לזכויותיהם של המטופלים. הוראות החוק חלות על כל אדם, ללא הבדל דת, לאום, מוצא, גזע או מגדר. אחת מזכויות המטופלים היא שמירה על סודיות המידע הרפואי. חובה על כל העובדים, לרבות סטודנטים, מתלמדים ומתנדבים, לשמור בסוד מידע הנוגע למטופל שהגיע אליהם, תוך כדי מילוי תפקידם או במהלך עבודתם. מידע רפואי יש למסור למטופל בלבד. רק במקרים שבהם מטופל נתן את הסכמתו, ניתן למסור מידע רפואי לגביו לאדם או גוף אחר. יש לבצע התנתקות מהמחשב כאשר עוזבים אותו, לחיצה במקלדת על מקש ווין והאות אל. אין להשאיר מסמכים רפואיים באזור ללא השגחה ונגישים לצפייה לבלתי מורשים, כגון דלפקים, עגלות, פקסים, מחשבים וחדרים לא נעולים. אין לחשוף מדבקות עם שמות מטופלים למי שאינם מורשים. יש לוודא לקיחת מסמך מהמדפסת מיד בתום ההדפסה, וכן לגרוס מסמכים הכוללים מידע רגיש. העברת חומרים רגישים מחוץ לארגון תתבצע באופן מובטח וגורמים מורשים לפי הנהלים. בכל הנוגע לענייני עבודה מטופלים, יש להשתמש בדואר הדסה בלבד. אין לצלם תמונות וסרטונים של המטופלים, לקוחות ועובדים שלא בהסכמתם בעת שהותם בבית החולים. תיקים פיזיים של מטופלים יש לשנע בעגלות סגורות. אין להציג מידע רפואי של המטופל כשהוא נגיש לצפייה לבלתי מורשים על מיטת מטופלים. אין לפרסם צילומים שעלולים להביא לזיהוי בתקשורת ללא אישור המצולם לפרסום, גם אם הצילום נעשה בהסכמה. זכרו, אף צילום לא יוצא מבית החולים ללא אישור של הדוברות. כמו ששמתם לב, הדיסקרטיות חשובה לנו. אנחנו עוסקים פה בדיני נפשות, ולמרות ההומור, אנחנו מאוד רציניים לגבי זה. ועד כאן, לגבי זכויות המטופל. ואם שואלים אתכם, אתם לא אומרים דבר. תגידו שזה מפעל טקסטיל כאן.